שלום, כאן חנוך מסולו לימודי עיצוב גרפי לימודים אונליין. אנחנו בעצם בית ספר שמלמד אונליין סטודנטים אחד על אחד עם מורה פרטי שמחובר אליכם למחשב. לימודי עיצוב גרפי, פוטושופ, אילוסטרטור, אינדיזיין, בניית אתרים ומסלולי תקשורת חזותית מורחבים. מה שבעצם אני רוצה להראות לכם זה חלק מתרגיל של עיצוב גרפי, איך לעשות בעצם תמונה קרועה בצדדים ועוד מיליון אפקטים חמודים, אז אתם מוזמנים לצפות. הסרטון לא אמור לקחת הרבה זמן, אבל הוא מתאים למישהו שקצת יודע פוטושופ, ולמי שאין אז הוא מוזמן לעקוב אחריי ולעשות את אותו הדבר. אז בעצם בואו נתחיל. יש לי פה תמונה, אני צריך להגיע אליה, יש לי אותה גם כאן, נגרור אותה לתוך הקובץ שלי, ואני אזרוק פה את התמונה שאני עשיתי קודם ואני אגדיל אותה קצת. קובע לי, הגדלתי אותה עם Ctrl T או על ידי Edit ו-Free Transform. ואם אני לוחץ שיפט, אני בעצם יכול להגדיל אותה בצורה פרופורציונלית מהקצוות. אז זה פחות או יותר המקום שאני בעצם רוצה להגיע אליו. ואני בעצם עובד על הקצוות. עכשיו יש לנו פה בעצם כמה נקודות. יש לנו את החלק השמאלי, את החלק העליון, הימני והתחתון. אז בואו נתחיל ליצור בעצם את המברשת, שאיתה בעצם אני אמחק בעתיד. משהו מאוד מאוד פשוט. יש לכם פה בכלי השלישי, כלי שנקרא פוליגן לסטול. מה שאני אעשה, אני אצור לי פה איזשהו כמו קוצים כאלה בקטנים, כמו קטר או כמו איזשהו קרבולת קטנה, ואני פשוט אעבוד עליה ככה בצורה הזאת. הקלקה, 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 ירד למטה שוב פעם מקליק, בין כל הקלקה בעצם אני יוצר לי את הזווית שאני רוצה. מקליק פה, מקליק פה, פה אני מחכה לאישור של עיגול, או שאתם יכולים לעמוד אפילו פה איפה שאתם רוצים, פשוט רק תעשו Enter. אז כבר התקדמנו ויצרנו כאן את הצורה שלי. לאחר מכן אני אפתח שכבה ואני אלך כאן לסלקט, Transform Selection, ויקטין לי את כל האזור הזה, אפילו יקטין אותו קצת ויגדיל אותו במרחב שלי. זה בעצם מה שאני רוצה, ופה אני אומר לו כאן Enter. פתחתי שכבה על ידי לחיצה כאן בחלון השכבות, מי שאין לו את זה יכול ללכת ל-Windows, יכול ללכת ל-Layers. ופתחתי פה באייקון השני מצד ימין שכבה כדי למלא כאן איזשהו צבע, זה ממש לא משנה. תלכו לאדיט, תלכו לפיל, אני בוחר פה שחור כי אין שום מטרה לשכבה שלי, לצבע שלי, סליחה. צבעתי אותו. לאחר מכן אני אלך לשכבת הבקגראונד, יש לכם פה עין בצד שמאל, פשוט תסתירו את זה, שלא ידגום לכם גם את החלק הלבן. אז כשזה בחור וכשזה צבוע, אני אלך כאן לאדיט, ואני אלך כאן ל-Define Brush Preset. הוא יתאים לכם את השכבה, את המברשת, שהתוכן שלה בעצם נמצא בשכבה שנקרא Layer 8. ואני אגיד לו כאן OK. אז זה בעצם מה שיצרתי. לאחר כל הסיפור הזה, לכו ל-Select ול-Deselect. עכשיו אני חוזר לתמונה שהסתרתי קודם, לחצתי על העין, את השכבה הזאת אני כבר לא צריך, וגם את השכבה הזאת, נעשה קצת סדר ובלגן. ולכו לכלי שנקרא מחק, הוא נמצא לכם פה מעל כלי הגרדיאנט, יש לכם כאן את ה-Eraser Tool. כשאני לוחץ על Eraser Tool, יש לכם פה כל מיני כלים, כל מיני מברשות, המברשת שהטענתם אמורה להיות הכי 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 בסוף למטה. יש לכם פה מין גלילה כזאת קטנה, נכנסים לבפנים ובוחרים בה. אני חוזר, אמרתי לו Eraser Tool, ואמרתי Select ו-Deselect לצאת מהבחירה מקודם. אז בואו נתחיל בחיתוך. אני פשוט יבוא, לא תהיה המברשת הכי תחתונה שלי, ואני פשוט יחתוך. נתחיל לבצע פה את כל החיתוכים, ממש בקטנה. עכשיו אני רוצה בעצם לשנות זווית, כי המברשת שלי פה אני לא רוצה שהיא תחתוכי, למרות שזה גם נחמד לבוא לעשות ככה לאזור הזה, אבל אם אתם רוצים לסובב את המברשת, כנסו לפה למעלה בתפריט העליון, ופשוט תסובבו אותה, אתם יכולים לסובב אותה איך שאתם רוצים. ואני אבוא לכאן, אתם יכולים לסובב אותה אפילו עוד קצת. לזווית הזאתי, ופשוט תקליקו, נקליק אותו כאן וקליק עוד קצת ועוד קצת, נעשה את זה הכי מהר שלא תירדמו לי בסרטון, גם פה הקלקתי לו, ואני יכול לבוא גם לאזור הזה להקליק, פעם אני מקליק פה קצת ככה ליצור איזשהו משהו, נקליק לו, ועוד פעם הקלקה ועוד הקלקה ועוד הקלקה, האזור הזה הוא קצת לבן אז קשה לראות מה אנחנו מקבלים. עכשיו אני צריך לסובב אותו שוב פעם מעלה לתפריט העליון, נלך לכאן ונסובב אותו, נקווה שאני קלעתי פה נכון, כן, ואני אקליק פה ואקליק פה ואקליק פה ואקליק פה ואקליק פה, ובעצם יצרתי לי
איזשהו חיתוך פלוס מינוס בקו ישר, המטרה באמת ליצור פה איזשהו משהו קרוע. אז יש לנו את זה, אז בואו נראה מה אפשר לעשות עם זה. קודם כל אפשר ללכת לאזור הזה, לתת לשכבת background איזשהו צבע שחור שתוכלו לראות בכלל מה עשיתי. זה בעצם מה שקיבלנו. אני אעשה control Z לחזור אחורה, ואני יכול לבצע לי פה איזושהי הצללה או אפקט. אני יכול לבוא לכאן, ללכת ל-FX שלכם בחלון השכבות, ואני אבוא לכאן, ללך כאן הקטע של ה-Drop Shadow, אפקט מאוד נחמד שאני מאוד אוהב, ואתם פשוט קצת Distance, קצת Spread, לא יותר מדי לא להגזים, וקצת Size, יכולים לתת לו ממש את הדבר הזה, ויש לכם גם אופציה כאן של Stroke, אני אקליק פה Double Click, אני יכולים לבוא ולהגדיל את הסטרוק שלו, המטרה שאני לא רוצה בעצם ליצור לו סטרוק שחור, אני רוצה ליצור לו סטרוק לבן, אז אני אבוא לקולור, יקליק פה וייתן לו כאן איזשהו צבע כאן, אני יכול בעצם ממש לחדד פה את כל הקרע, ואתם יכולים אפילו להגזים בסייז שלכם, אם אתם רוצים ממש לתת לו, אתם יכולים לתת לו ממש סייז כזה, אתם יכולים להשאיר את זה ככה, איך שאתם רוצים, אפשר להשאיר אותו גם ככה במצב הזה, ואנחנו כבר קיבלנו את הנושא הזה. אז זה בעצם סגנון של גזירה מתוך תמונה יצירת רקע. אפשר לעשות גם הצלה בסוג אחר. אם אתם לא רוצים את ה-FX הזה, אני יכול לבוא ל-FX שלי, ופשוט לגרור אותו ולשים אותו בפח. אני יכול לבוא לאזור הזה כאן, ללחץ קוטרול במקלדת שלי, וקליק פעם אחת. אני יכול לבוא לכאן, ולעשות לו Select Modify. פדר, ניתן לו איזשהו פדר קל, לא רציני, 10 גם יספיק, 15 גם יהיה נחמד, ואני אפתח לי שכבה חדשה, יבוא לכאן, אני אגיד לו כאן edit ופיל, ואני אתן לו כאן איזשהו צבע, נגיד שחור, פה אני אבטל את הבחירה על ידי select ו-deselect, ומה שנשאר לנו זה פשוט לבוא ל-R7 ולהרים אותו מעל ל-R8, אפשר אפילו לבוא לכלי המוב, להקליק באמצע, ובמקשים במקלדת שלכם טיפה אתם יכולים להקליק בחצים במקלדת ולשחק עם ההצללה שלכם. כמובן שאפשר לעשות עם זה מיליון דוגמאות ומיליון אפקטים. אתם מוזמנים להיכנס לאתר שלנו סולו לימודי עיצוב גרפי, לראות המון טיפים, טריקים או ליצור איתנו קשר וניתן לכם הצעת מחיר איך ללמוד עיצוב גרפי או תוכנות לתיק עבודות. והכי חשוב ליהנות ממה שעושים, שיהיה לכם שבוע טוב. תודה רבה שצפיתם בסרטון שלנו. סולו לימודי עיצוב גרפי אונליין.